אדם צריך לראות שהוא לא עושה את התורה והמצוות בעצמם, העבודה זרה, להבין שזה לא המטרה. לצורך העניין יש את העניין הזה של שמירת עיניים. אז אם אתה חושב שעברת ברחוב ונכשלת בשמירת עיניים ועכשיו הקדוש ברוך הוא מעניש אותך, אז קודם כל זה בדיוק מה שיקרה, כי השם צילך על יד ימיניך, מה שאתה חושב עליו, כך הוא יעשה. ואז על ידי המחשבה שלך אתה מעביר אותו מכיסא רחמים לכיסא דין. אז מה העניין של התורה והמצוות? לתת לך הוראות טובות לחיים שלך. אם אתה שומר על העיניים שלך ואתה לא מסתכל בחוץ, אז אתה לא נמצא בעניין של השוואה שמה שאני רואה בחוץ זה יותר טוב ממה שיש לי בבית. אבל כשהשמירת עיניים זה המטרה, זה עבודה זרה בפני עצמה, כי זה לא המטרה, ובזה אתה לא נמדד. אז מה, הרי הקדוש ברוך הוא אהבה בלי גבול, בלי תנאי. אז עכשיו אם אני לא מקיים את התנאים, את המצוות, אז הוא אוהב אותי פחות, אז זה פגם גדול באמונה. אז התורה והמצוות זה רק עצות איך לקיים חיים כסדרם בשבילך. זה מה שאומר שלמה המלך, אם חכמת לך, אתה לא עושה לי טובה שאתה לומד תורה ומצוות. אבל הם לא המטרה, הם הדרך להגיע אל הקדוש ברוך הוא.